אנחנו חברה שעוסקת בטיולי שטח. אנחנו מתמחים בטיולי מדבר, או רק באזורים המדברים בישראל. שהמרכז התפעולי שלנו בשדה בוקר, מצפה רמון. פרט לטיולים אנחנו מציעים הרבה מאוד שירותים נוספים, וארוחות שטח ברמות שונות, שירותי לוגיסטיקה לאנשים שרוצים להתנהל בשטח ולא רוצים לסחוב איתם את כל הציוד, ואנחנו מביאים את הציוד בשבילם ממקום למקום. המוטו שלי זה לא אם, אלא איך, כלומר אפשר לארגן הכל. ההבדל בין חברה אחת לחברה אחרת בתחום הזה, זה בעיקר לאנשים. ג'יפים זה מוצר מדף. כל אחד יכול לקנות ג'יפ ולהחליט שעושה טיולים. השאלה איך אנחנו עושים אותם. המדריך הוא מה שמיוחד, הוא מה ששונה, הוא מה שהופך את הטיול לטיול מיוחד. זה מה שעושה את ההבדל בין טיול שהיה לטיול שיזכר שנים אחרי. מה שהופך מדריך טוב למדריך מעולה, זה היכולת של המדריך להבין את האנשים שעומדים מולו מסביבו, לשנות כיוון וקצב בזמן אמת, תוך כדי הטיול, אפילו תוך כדי המשפט, על מנת להתאים את עצמו לאנשים. אין לנו אג'נדה. אנחנו באים לחבר את האנשים לשטח בצורה שהכי מתאימה לאותם אנשים נמצאים באותו רגע במקום הזה. הרבה אנשים שואלים אותי למה פה. אני אוהב את המרחבים, האינסופים. את זה שאנחנו יכולים לשבת מתחת לעץ בלב מכתש רמון. ולא לראות אנשים, ולא יפריעו לנו, ואנחנו לא נפריע גם לאחרים. אני פוגש לא מעט אנשים שמגיעים לכאן ואומרים לי, וואי, לא ידענו שזה כאן. לא ידענו שזה כל כך קרוב וכל כך מיוחד. אנשים שבאמת, באמת היו בכל המקומות שאתה יכול רק לחלום עליהם, ואז מגלים את מכתש רמון או את הבקצים והמתלווים. ולא מבינים איך יכול להיות שהם לא פגשו את המקום הזה קודם.